או בעברית היא נקראת נפוחית. איפה הבונה? פה, הנה. הדבר השמן הזה. זה שאורג. כן, אבל הוא, הקריש הזה קצת קטן, אבל הוא גם לא יגדל. הוא מגיע לבית השישים עד את השמונים. לא, ליד חדרה זה מה שראינו קודם. זה קריש מי הסוף, מה היה באדום. רגע, אבו נפחה הוא הורג, נכון? נפוחית אבו נפחה, נכון, היא הורגת. הנה. יש לה? נוחים אותה, לא? אז זהו, תכף נדבר על זה. קודם כל, הבשר שלה מאוד מאוד רעיל. והיא מפרישה הרס בשעת סכנה פשוט למים. בשעת סכנה, בטח אתם יודעים, היא גם מתנפחת, זה מראה מאוד יפה. פעם צוללנים היו נכנסים לים, מבילים בכוונה את הנפוחים.